פירות של אחרים, שלום יניר קוזין. שלום אושרה. נתחיל בארצות הברית. כן, סיפור קצת מוזר אפשר לומר. חבר הקונגרס סטיב כהן צייץ לנערת בגדי ים, נקרא לקחת, דוגמנית בגדי ים, שצעירה ממנו ב-40 שנה במהלך דיון בקונגרס, אני אוהב אותך, שמח שאת צופה. סטיב כהן, בן אדם באזור הגיל ה-60, קצת היה נראה מוזר, מדוע הוא מתכתב עם בחורה בגיל ה-20. התקשורת האמריקאית מיד עטה על הסיפור, רצתה לדעת מה הקשר בין אותו רווק מושבע סטיב כהן לבין אותה נערה בת 20, ומיד טען, לא התבלבל, זאת הבת שלי. אוקיי. ביתי העבודה מאהבה נשכחת שהייתה לי כשהייתי בן 20, בן 40 בערך, אז התקשורת האמריקאית התחילה לשאול את עצמה, יכול להיות שהוא בודה את הסיפור הזה? אז מהר מאוד לקחו את הנערה ועשו איתה בדיקת DNA, ובואו נראה מה מצאו. Representative Cohen said he's still trying to make sense of it all. I was totally stunned. I mean, to me it was almost a lark, because there was no way. For the past 3.5 years, Cohen believed he was the biological father of Victoria Brink. I loved her, did everything in the world for her, tried to show her what I can, my world. Brink first came to the nation's attention in February after Cohen tweeted her while he was at the State of the Union address. Nice to know you're watching State of the Union, Cohen wrote. Happy Valentine's Day, beautiful girl, ILU, short for I love you. The prospect of an illicit relationship between Cohen, a lifelong bachelor, and Brink, an aspiring swimsuit model who is nearly 40 years his junior, sent tongues wagging in Washington. Cohen deleted the tweet and later explained himself. The young lady is my daughter, and it was most appropriate that I responded to her and told her I loved her, which I do. Cohen thought Brink was his love child from an affair with Houston lawyer Cynthia Sinatra. I googled her mother and found out that she had a child and figured out through that the math looked pretty accurate. Months later, Brink took a DNA test. The results show that Steve Cohen is not my father. The results also show that Texas businessman John Brink was her father all along. Cohen explained why he hadn't asked for a DNA test before. I didn't have children. I was thrilled to have a daughter, and I didn't want any way at all for her to think that I was somehow questioning the relationship or trying to avoid the relationship. טוב, התקשורת לפחות מילאה את תפקידה. כן, את יודעת, אושרה, ועדיין לא ברור, גם אחרי הבדיקה DNA, האם אותו חבר קונגרס, סטיב כהן, המציא לחלוטין את הסיפור הזה כדי בעצם להצדיק את פרשת האבים עם אותה נערה בת 20, או שהוא באמת האמין במהלך 3 שנים שזאת הבת שלו? אגב, נגרם לו נזק מהסיפור הזה? נדמה שלא כרגע, לפחות על פי הפרסומים, לא נראה שנגרם לו איזשהו נזק. גם התקשורת בארצות הברית קצת סקפטית לגבי האמינות של הסיפור שלו, אבל כרגע הוא ממשיך בתפקידו. טוב, נעבור לדובאי שנאבקת בתופעת ההשמנה. כן, את יודעת, אושרה, השמנה או עודף משקל היא בעיה עולמית, והיא מגיעה גם אל דובאי. בדובאי כ-20% מהאוכלוסייה סובלים מעודף משקל, זאת אומרת, אוביסיטי באנגלית. והסיבה לכך היא מגוונת, זאת אומרת, לדוגמה, כניסה של רשתות מזון מהיר, אמריקאיות שנכנסו לשם ומאוד עזרו, וגם הקלים בדובאי, שלא מאפשר לאנשים להסתובב ברחוב, לטייל, גם גורם לכך. עכשיו, בעוד אנשים ברחבי העולם משלמים כסף כדי לרזות, ממשלת דובאי החליטה לשלם לתושבים. כל מי שיורד במשקל, קילוגרם אחד, תמורת זה, גרם אחד של זהב. 45 דולרים תמורת כל קילו. אתה מרזה 10... שלם. 450 דולר, זה ממש... אבל מה אם אני עשירה כבר ואני לא צריכה את הכסף הזה? אז אם את באמת עשירה ואת רוצה לקבל איזשהו בונוס, אז ממשלת דובאי הוסיפה איזשהו בונוס, מי שמגיע למשקל הנמוך ביותר, זוכה בעוד 5,000 דולר. תשמע, מפתה. נכון? שווה לעבור לדובאי לפעמים. לפחות בשביל העניין הזה. כן, נסיים בבלגיה. כן, אז חילופי שלטון בממלכה הבלגית, את יודעת, אנחנו דיברנו על בריטניה בתחילת התוכנית, וחוץ מבריטניה יש כמה וכמה מדינות באירופה שמחזיקות בית מלוכה, שוודיה, ספרד וגם בלגיה. העניין הוא שבבלגיה למלך יש עדיין איזה שהם יכולות, או בוא נאמר סמכויות פוליטיות, והוא באמת משפיע, ואלברט השני נטש את כיסו, הודיע, אני לא מעוניין יותר להמשיך בתפקידי, והעביר אותו אל בנו פיליפ בן ה-53, טייס בחיל האוויר לשעבר, סוג של איש עסקים בהווה. העניין הוא שאלברט השני הצליח לרכוש לעצמו איזשהו מעמד כמגשר. בלגיה, מדינת בלגיה היא די מפולגת, יש שם שתי קהילות שהן די נפרדות אחת מהשנייה, בצפון דוברות פלמית ובדרום דוברות צרפתית, והן לא כל כך מסתדרות ביניהן. הצפון מעוניין להתנתק מבלגיה. אלברט השני הצליח לאחד את זה, נדמה שפיליפ לא כל כך יצליח, ולכל הסיפור הזה הרגיל,
מצטרפת גם עוד איזושהי פרשת אהבים, שלא נאמר, לפני 45 שנים, לאלברט השני מסתבר יש בת בשם דלפין בועל, שטוענת שהיא צריכה להיות יורשת העצר. ואולי היא הייתה זאת בעצם שצריכה להיות המלכה של בלגיה היום. אז פיליפ, ראה, הוזהרת לא לעשות טעויות. כן, מאחוריך. כן. יניר קוזין, תודה רבה. תודה, אושרה.